מחקר באוניברסיטת תל אביב שבחן את הקורלציות בשוק האמריקאי ואת התנהלות שלו לאורך זמן. נמצא איתנו דרור קנט, דוקטורנט לפיזיקה באוניברסיטת תל אביב, שערך את המחקר בהנחייתו של פרופסור בן יעקב. שלום דרור. שלום לך. אז מה הקשר בין פיזיקה לכלכלה? למעשה, הרבה מהתיאוריות הקיימות בכלכלה מבוססות על רעיונות מפיזיקה של סוף המאה ה-19, שמבוססות על מערכות בשיווי משקל. ולאחרונה, ב-50-60 שנה האחרונות, עבר המוקד בפיזיקה למערכות מחוץ לשיווי משקל, והתפתחו כל מיני תחומים, שאחד מהם הוא תחום שנקרא אקונופיזיקס, שהוא בא לשלב, לעשות איזושהי סינרגיה בין פיזיקאים לכלכלנים, בשביל להעמיק ולהבין יותר טוב מערכות פיננסיות. במה מתמקד המחקר? המחקר שלנו באוניברסיטת תל אביב מתמקד בחקר של קורלציות, או דמיון בין מניות, שאנחנו מתמקדים בבורסה של תל אביב ובבורסה של ניו יורק, ולאחרונה גם התחלנו לעסוק בשווקים אחרים על מנת להשוות בין שווקים שונים ולראות מאפיינים דומים ושונים בין כל מיני שווקים. מהן שאלות המחקר העיקריות? שאלות המחקר המרכזיות סובבות סביב ההבנה של קורלציות שאנחנו רואים בין המניות. אנחנו רוצים לקבל מידע מקורלציות. יש הרבה מאוד קורלציות שרואים בתוך השווקים הפיננסיים, אבל קשה לקבל מהם מידע אמיתי. אז אנחנו מנסים דרך הקורלציות ללמוד על התהליכים שקורים בתוך השווקים, לזהות משברים, התפרצויות של בועות, וכן לפתח כלים להעריך סיכון וההשפעה בין מניות שונות. במאמר נכתב שהבורסה מתנהגת כמו מוח בהתקף אפילפסיה. מה הקשר בין השווקים הפיננסיים לאפילפסיה? במחקר שפורסם במאמר בחנו את ההשתנות בזמן של קורלציות בשוק האמריקאי משנת 2000 עד שנת 2010, ושם ראינו, כפי שניתן לראות בגרף, שמשנת 2000 עד סוף שנת 2001 היה קורלציות יחסית חלשות בתוך השוק האמריקאי, ובסוף שנת 2001 היה שינוי מאוד מהותי בשוק האמריקאי, הקורלציות עלו, והתחילה תופעה שבה בתקופות שונות יש אירועי קורלציה או ברסטים, שבהם כל הקורלציות מכל המניות עולות באופן מאוד משמעותי, וזה מאוד מזכיר מקרה של חולי אפילפסיה, שבהם בזמן התקף כל האזורים במוח יורים בבת אחת. מהן ההשלכות הפרקטיות של המחקר? ראשית, לגבי המחקר שהזכרנו לגבי השוק האמריקאי, אנחנו מראים שהטיפול הנוכחי במשבר הפיננסי הוא לא מתאים, כי למעשה, כפי שניתן לראות במאמר, הוא ככל הנראה מה שהוביל למשבר הנוכחי. ולכן ההיבט פרקטי של העבודה שלנו זה לאפיין יותר טוב את ההתנהגות של השווקים. מעבר לכך, כפי שהזכרתי, אנחנו עובדים על אפיון של השפעה בתוך השווקים פיננסיים. שם אנחנו מנסים לזהות האם אפשר לראות שמניה אחת משפיעה על מניות אחרות. זה מידע שלא קיים בקורלציות ובפרמטרים אחרים שבוחנים, לכן זה נותן מידע חשוב ונוסף לגבי סיכון ובנייה של תיקי השקעות. האם יש איזשהו נושא שחשוב לך להעלות או לציין בהקשר הזה? כן, בתקופה זו מתגבש פרויקט אירופאי מאוד גדול שנקרא Future ICT, שמטרתו לשפר את הידע וההבנה שלנו על מערכות כלכליות ומערכות חברתיות, ואנחנו בישראל שייכים לפרויקט. זה הולך להיות פרויקט בקנה מידה מאוד גדול, ואם הוא יצא לפועל, אז בעשור הקרוב אנחנו נשפר את הידע שלנו על מה שקורה בשווקים פיננסיים ונוכל לחזות משברים ולמנוע אותם. תודה דרור, היה מעניין מאוד. נשמח לשמוע על התפתחויות בהמשך. תודה רבה, תודה.